שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת החדשות בשפת הסימנים של עמותת עוד יישמע. היום 795 ימים בהם יש לנו חלל חטוף, רן גואלי, שעדיין נמצא בשבי חמאס בעזה, ואנחנו חייבים לעשות הכל כדי להשיב אותו במהרה הביתה. כותרות המהדורה היום: פרשת החנינה של ראש הממשלה בנימין נתניהו. רומן גוטמן מונה להיות ראש המוסד החדש. עבודה עברית, יש מחסור בעובדים ישראלים במשק. והשפעת מכה בישראל. אחרון חביב, התביעה של הנכים נגד דיסנילנד בארצות הברית. אנחנו מתחילים. בבית הנשיא מתברר לאחרונה כי נשקל מתווה דרמטי בנוגע למשפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. לפי הדיווחים, בלשכת הנשיא הרצוג מתקיימת בחינה של תוכנית המכונה חנינה מדורגת, מתווה שמטרתו לעצור את המשפט של ראש הממשלה בנימין נתניהו בהווה, ובמקביל לבצע שינוי עמוק במבנה השלטון בישראל. מתווה כולל החלה מיידית של החוק הצרפתי, שדוחה ניהול הליך פלילי נגד ראש ממשלה מכהן עד סוף כהונתו. משמעות המהלך, המשפט של נתניהו יוקפא כבר עכשיו, מה שמסיים את המצב החריג שבו ראש הממשלה עובר בין עדויות בבית המשפט לבין ניהול ענייני מדינה וביטחון. לצד זו, מוצעת הגבלת הכהונת ראש הממשלה לשתי קדנציות בלבד, כך שנתניהו יוכל להתמודד שוב, אך תהיה זו הקדנציה האחרונה שלו. עם זאת, ההקפאה אינה מבטלת את משפטו של ראש הממשלה, ובסיום כהונתו עלול ראש הממשלה בנימין נתניהו למצוא את עצמו שוב מול בית המשפט. כדי להתמודד עם הסיכון הזה, בסביבת הנשיא מדברים על אפשרות לחנינה מלאה בעתיד, אולי יחד עם הקמת ועדת חקירה ממלכתית. כך נוצרת למעשה עסקה, עצירת משפט ראש הממשלה בנימין נתניהו בהווה, וביטולו האפשרי בעתיד בתנאים מסוימים. כל זה קורה בעוד נתניהו עצמו הגיש בקשה לחנינה בזמן שמשפטו עדיין מתנהל, בקשה חריגה שלא נראתה כמותה בישראל. עד היום חנינות ניתנו כמעט תמיד לאחר סיום המשפט, רק במצבים מיוחדים ולא כתחליף לדיון משפטי. בקשה מוקדמת כל כך מערערת את הגבולות בין הרשויות ואת העיקרון שכל אדם, גם ראש ממשלה, כפוף לשלטון החוק. ובתוך הדיון הציבורי יש טעות נפוצה. רבים חושבים שנתניהו דורש חנינה כאילו מדובר בו בזכות שמגיעה לו, ולא בבקשה הנתונה לשיקול דעתו של הנשיא. בקשה כזו מוגשת בלי הודעה באשמה, בלי נטילת אחריות ובלי סיום ההליך המשפטי. יש מי שמזכירים, אם אדם בטוח בחפותו ומנהל את המשפט עד הסוף ויוצא זכאי. אם המשפט פעיל, מפריע לתפקד כראש ממשלה, אפשר תמיד לפרוש זמנית מהחיים הפוליטיים, לסיים את התהליך המשפטי, לצאת זכאי ואז לשוב ולהתמודד בבחירות. אבל לבקש חנינה בזמן שהמשפט עדיין מתנהל, בלי להודות באשמה, בלי לקחת אחריות, זהו צעד חורג מהנורמות המקובלות. איש אינו מעל החוק, גם לא ראש ממשלה. ועם כל אלה, הנשיא יצחק בוז'י הרצוג ניצב כעת בפני אחת ההכרעות הרגישות בתולדות מוסד הנשיאות. החלטתו תשפיע על עתיד נתניהו, אך לא פחות מכך, על יחסי הרשויות ועל האמון של הציבור בשלטון החוק בישראל. האלוף רומן גוטמן, בן 49, מונה לראש המוסד למרות שאין לו ניסיון מודיעיני וחרף ההתנגדויות שצפויות מתוך הארגון.
המינוי מגיע אחרי מערכת יחסים ארוכה וקרובה מאוד שנבנתה בינו לבין ראש הממשלה נתניהו במהלך המלחמה. גופמן הפך לאיש סודו, לדמות שמספקת לו תמונת מצב ישירה ועוקפת דרגים, במיוחד אחרי כישלון השביעי באוקטובר 2023. כשהרצי הלוי הרמטכ"ל איבד השפעה, בפועל גופמן תפס מעמד של רמטכ"ל חלופי, לקח חלק בעיצוב המהלכים הצבאיים המרכזיים. גופמן עלה לישראל בגיל 14 מבלרוס, התמודד עם קשיי קליטה, עסק באגרוף ואימץ את המוטו לא לעצום עיניים מול איום. בשירותו הצבאי החל מסע אישי לחיזוק זהותו הישראלית והציונית. בהמשך התקדם לתפקידי פיקוד בולטים, מפקד חטיבת עציון בזמן גל הפיגועים שהיה, מפקד חטיבה 7, ואחר כך מפקד אוגדת הגולן. כבר אז היה מזוהה גופמן עם תפיסה התקפית נחרצת, והזהיר שהצבא מתפתח לדפוס של הימנעות ושיתוק. ב7 באוקטובר 2023 הוא יצא מביתו, הצטרף ללחימה בגזרת שדרות, חיסל מחבלים ונפצע. לאחר שיקום חזר לתפקיד, ונתניהו מינה אותו למזכיר הצבאי, העניק לו דרגת אלוף. מאז הפך לאחד האנשים המשפיעים ביותר על ראש הממשלה, ואף נשלח לשליחויות רגישות ביותר בחו"ל. אבל הקריירה שלו כוללת גם פרשה קשה. הפעלה ללא סמכות של נער בן 17 במבצע השפע בצפון. הנער נעצר לשנה וחצי, עד שהתברר כי פעל לפי הנחייתו של גופמן בניגוד להנחיות. כתב האישום נגד הנער בן ה-17 בוטל ונמשך על ידי המדינה, וגופמן קיבל הערה פיקודית. הפרשה הזו עדיין מעוררת התנגדויות בתוך המוסד. המינוי של ראש הממשלה בנימין נתניהו מגיע גם על רקע ביקורת על ראש המוסד היוצא דדי ברנע, שלא הצליח להצמיח יורש מתוך הארגון. שני המועמדים הפנימיים לא נבחרו וצפויים לפרוש, מה שמעמיק את הטלטלה בתוך הארגון. כעת השאלה היא, האם גופמן יוכל להפוך לסוג של מאיר דגן החדש, דמות שבאה מחוץ למוסד והצליחה להוביל מהפכה מודיעינית משמעותית, או שמדובר במינוי שנובע בעיקר מהמציאות הפוליטית והקרבה לראש הממשלה בנימין נתניהו, ולאו דווקא מההכשרה המקצועית שלו. שהוא רוצה, הם אדונים לעצמם. יש פה חוסרים כמעט בכל מקום שתזרקי עליו זרקור. עבודה עברית, ישנו מחסור בעובדים בישראל במשק. בישראל הולך ומעמיק מחסור חמור בעובדים בענפי המלונאות, התחבורה, המסעדנות ורשתות השיווק מדווחים על עשרות אלפי משרות פנויות. עסקים בישראל, חברות מתקשים למצוא עובדים, ובשטח כבר רואים את ההשלכות הישירות. במסעדות המצב קשה במיוחד. בעלי עסקים רבים נאלצים למלצר בעצמם ולנקות שולחנות. מנכ"ל רשת קפה גן סיפור מספר שבסניפים שלו חסרים כ-250 עובדים. לדבריו, הם סוגרים אזורים במסעדות כי אין מי שיעבוד, והעומס על העובדים הקיימים כבר גדל, למרות שהשכר גבוה ולעיתים אף גבוה יותר ממה שסטודנטים ירוויחו בתחילת דרכם המקצועית. גם ברשתות השיווק המחסור מורגש מאוד. קינן ממן, מנכ"ל קשת טעמים, מספר שהתור הצעיר מחפש עבודות ללא התחייבות, עם גמישות מלאה ועבודה מהבית. לפי נתוני יד 2 דרושים בתחומי האופנה, המסעדנות ושירותי הלקוחות יש אלפי משרות פתוחות בכל רגע נתון. בתחבורה הציבורית המצב לא שונה.
מנכ"ל חברת אגד אמיר קינן מדווח על מחסור של מאות נהגי אוטובוסים. התוצאה, יציאות באיחור, קווים שמצטמצמים ואתגר אמיתי בהפעלת השירות הציבורי. כדי להתמודד עם המשבר, המעסיקים מציעים הטבות יוצאות דופן. בלחוביץ' מקפה גן סיפור מציע לחיילים משוחררים שעובדים 8 חודשים לממן להם באופן מלא את הטיול הגדול בדרום אמריקה או במזרח. ברשת קשת טעמים הוצאה שנת לימודים באוניברסיטה חינם על חשבון החברה, אך אף אחד לא הגיע. באגד מציעים רישיון נהיגה על חשבון החברה, שכר בזמן ההכשרה ובונוס כניסה של יותר מ-30,000 שקלים למי שכבר מחזיק רישיון מתאים. לצד 3 ארוחות ביום וביטוחים. במקביל לכל ההטבות האלו בממשלה ובענפים השונים נשקלת ברצינות האפשרות לגייס עובדים זרים, כדי למלא את החלל שנוצר ולשמור על רצף תפעולי בענפים החיוניים. למרות כל המאמצים, המשק הישראלי עדיין נמצא בעיצומו של משבר גיוס העובדים, מחסור שפוגע בחיי היום-יום של כולנו, משאיר את העסקים מחפשים כל דרך להביא ידיים עובדות. בעולם רפואת ילדים אומרים שפעת זה רק שפעת, הכל בסדר. לרוב זה נכון, הסיבוכים עונת השפעת השנה החלה מוקדם מהצפוי והיא חריגה וקשה יותר מבשנים הקודמות. בשבועות האחרונים נרשמת עלייה חדה בתחלואה בבתי החולים ובמרפאות. השבוע נפטר ילד בן 6 משפעת בבית החולים שערי צדק, למרות שחוסן לפני חודש. שבוע קודם לכן נפטרה ילדה בת 10 ממודיעין עילית. נתוני מכבי מציעים תמונה מדאיגה. בחודש נובמבר, 25% מבדיקות ה-PCR בקהילה היו חיוביות לשפעת מסוג A. לעומת זאת, 5% בלבד בשנה הקודמת. בקרב ילדים בגילאי גן, 59% נמצאו חיוביים לשפעת. בקרב התלמידים, כ-50% מהתלמידים נמצאו חיוביים לשפעת השנה. דוקטור שירלי שפירא בן דוד מסבירה שהשפעת הקדימה השנה בצורה לא רגילה. שירות ה-PCR בקהילה מאפשר לזהות את ההתפשטות של הנגיף בזמן אמת, והנתונים גבוהים בהרבה מהמקובל לעונה זו בשנים אשתקד. גם המרכז הלאומי לבדיקת מחלות מדווח על עלייה. בשבוע אחד בלבד נמצאו 394 מאושפזים חיוביים לשפעת A ב-14 בתי חולים. 41% מהם ילדים. מאז תחילת העונה נפטרו 26 מאושפזים שאובחנו עם השפעת. בקופת החולים נרשמת עלייה בפניות, בעיקר אצל תינוקות וילדים. למרות זאת, שיעורי ההתחסנות עדיין נמוכים. רק 13% מהאוכלוסייה התחסנו עד כה. בקרב בני 65 ומעלה, 45% מהם חוסנו, וקרב חולים כרוניים מתחת לגיל 65, רק 18%. דוקטור שפירא בן דוד מזהירה שהציבור מזלזל בשפעת, וזה מסוכן. דבריה השפעת עלולה לגרום לסיבוכים קשים מאוד, כולל פגיעה במערכת העצבים, גם אצל אנשים בריאים לגמרי. היא מדגישה שהחיסון אינו מושלם, אך הוא כלי מרכזי למניעת תחלואה קשה, וקוראת לכל משפחה להתחסן כדי להגן על הילדים, קשישים ואוכלוסיות בסיכון. רפואה שלמה. לפי הדיווח של עמיתנו באתר שווים, דיסני משנה את המדיניות בנגישות בכל הפארקים שלה בארצות הברית, אשר נמצאים בקליפורניה ובפלורידה. אנשים עם מוגבלות זוהמים. השינוי במדיניות מגיע עד כדי תביעה פדרלית, בטענה שהחברה, דיסני, מגבילה יותר מדי את האנשים הזכאים לדלג על תורים ארוכים, עקב פטור מתור. התוכנית המדוברת נקראת DAS, שירות המאפשר למבקרים עם מוגבלות להזמין מראש תור מקוצר ולהיכנס למתקן בהמתנה קצרה של כ10 דקות.
במקום לעמוד בתור רגיל שעשוי להימשך שעות על גבי שעות. התוכנית נוצרה בשנת 2013, אחרי מקרים של ניצול לרעה מצד אנשים שהתחזו למלווים של מבקרים עם מוגבלות. אך עם הזמן, מספר המשתמשים בה קפץ מ5% לכ-20%, ודיסני טוענת שמדובר בהיקף שאי אפשר לנהל. לכן, דיסני צמצמה את הקריטריונים. כיום זכאים בעיקר אנשים עם מוגבלויות התפתחויות, כמו אוטיזם, שאינם יכולים להמתין זמן רב בתור. כדי לקבל אישור, המבקר חייב לעבור ראיון וידאו מראש עם נציג של חברת דיסני, יחד עם מומחה רפואי חיצוני, להגיש מסמכים. מי שימצא כמסר מידע שקרי, עלול להיות מורחק מכל הפארקים של דיסני לכל החיים. אבל השינוי הזה מעורר זעם בקרב אוכלוסיית אנשים עם מוגבלות. המתנגדים טוענים שחברת דיסני קובעת מי נחשב נכה ומהו נכה. האנשים עם מוגבלות פיזית או רפואית מורדים בתוכנית. שנון בונאואר, למשל, שאינה יכולה להמתין זמן רב בגלל המצבה הרפואי, נדחתה. גם בנה, בן ה-25, שהוא אדם עיוור עם שיתוק מוחין ואוטיזם, נדחה על ידי הוועדה. שנון אמרה לאתר שווים, הלוואי שהיינו יכולים לעמוד בתור כמו כולם. היא אומרת, אבל זה לא המצב. אנחנו זקוקים לאותם התאמות. דיסני מצידה טוענת שאינה מפלה אנשים עם מוגבלות, ושחוק ה-ADA, חוק האנשים עם מוגבלות ושוויון זכויות בארצות הברית, לא מחייב להעניק את אותה התאמה לכל סוגי המוגבלויות. לדבריה של חברת דיסני, היא מציעה התאמות אחרות, מפות ברייל, אזורי מנוחה שקטים, מכשירים להעלאת מבקרים המתניידים על כיסאות גלגלים למתקנים, מתורגמנים לשפת הסימנים האמריקאית, כלבי שירות, וגם האפשרות לצאת מהתור ולחזור לאותו המקום אחר כך. בחברת מתקני יוניברסל סטודיו לעומת זאת, מי שמחזיק בתעודת נגישות בינלאומית יכול לקבל תורים מקוצרים ללא רעיון נוסף, מה שמחדד את הפער במדיניות בין שני החברות. כעת, בעלי המניות של דיסני מגישים הצעה לבדיקת מדיניות הנגישות על ידי גוף בלתי תלוי, בטענה שהשינויים בתוכנית DAS פגעו בביקורים בפארקים. דיסני הודיעה לרשות ניירות ערך האמריקאית שהיא תנסה למנוע את קבלת ההצעה, וטוענת שהיא מסתמכת על מידע שגוי, וכי הירידה בביקורים קשורה בכלל להוריקנים ולא למדיניות הנגישות. המאבק ממשיך, ובמרכזו עולה השאלה, מי מחליט מהי מוגבלות? מהי התאמה עבור אדם עם מוגבלות? מהי התאמה הוגנת למבקרים שזקוקים להנגשה? הרבה שאלות, מהי מוגבלות? איך מנגישים לאדם עם מוגבלות בפועל? האם ההתאמה אני בוחר? מי מחליט? אנחנו סיימנו להיום. אנחנו כאן מדי יום כדי לעקוב, להסביר ולחבר אתכם למה שחשוב באמת. תכתבו לי מה הייתם רוצים שנכניס למהדורה בשבוע הבא, דברים שהייתם רוצים לדעת יותר. ניפגש באותו יום, באותה שעה. בשורות טובות.